ודוקטור מאור פריד, אתה שאלת בעבורנו שלום, שנה אזרחית טובה. שנה אזרחית טובה גם. אתה שאלת את הבינה המלאכותית, את שאלת השאלות, איך היא תשתלט על החיים שלנו. בדיוק. בשנה הקרובה, מה אמרת לה? כאילו צ'אט ג'י פי טי, היו שמעתי שהייתה סיבה השנה האזרחית שחגגת עם הבינה מטורף. חבל לך על הזמן. עד עלות השחר, ממש. האמת, זה לא הבינה המלאכותית, זה הבת שלי לא נתנה לי לישון, אבל חגגתי ממש. נעמי המתוקה. לגמרי, כפר עליה בקלווינה. אז אם אנחנו מסתכלים על 2022, תקשיב, היו מהפכות טכנולוגיות מטורפות, שגרמו לנו ממש למרות שערות במשך השנה הזאת, נכון? כן. דיברנו על שבבים שמשתילים בתוך המוח, והחברה של אילון מסק שרוצה לקחת אותנו למאדים, אז באמת מדהים לחשוב מה מצפה לנו בשנת 2023, באמת רתמתי את התוכנה הזאת, ChatGPT, כדי לענות על השאלות האלה. אז שאלתי אותה מה המהפכות הטכנולוגיות שעתידות לשנות אתכנו בשנת 2023, והיא ענתה לי תשובות די מפתיעות. אוקיי, אני אסכם לכם את העיקריות מביניהן, כן? אוקיי. היא אומרת, קודם כל, בעולם התעסוקה, מעולם לא היה קל יותר להרוויח כסף כמו בשנת 2023. מה? כן, כי בינה מלאכותית היא זמינה יותר מאי פעם. לדוגמה, אתם זוכרים שדיברנו על התוכנה הזאת שנקראת Mid Journey, שאתה מכניס איזשהו תיאור של תמונה והיא נותנת לך את התמונה. אתה מכניס תפוזים עם פצ'ולי לבנדר והיא מראה לך איזו תמונה מגניבה, אז היום זה זמין. והיה זה בחור ישראלי, ניר גוטליב, אוקיי, בחור מקסים, מורה להיסטוריה, בכלל אין לו שום ניסיון בעיצוב. הוא נכנס ל-Mid Journey, כתב כל מיני תיאורים כאלה לתמונות. יו, איזה יפה זה. ומחר את זה, מחר את זה באינטרנט. איזה קל לעשות ככה כסף. זה התחיל מ5-10 דולר, אבל זה יכול אחלה לצמוח. אז אנחנו תמיד מדברים על איך בינה מלאכותית וטכנולוגיה יכולות לבטל מקומות עבודה. תחשבו על איזה פוטנציאל. אבל ליצור גם חדשות. בדיוק. אז זה מדהים. בנוגע לחינוך, זה הדבר השני, מעולם לא היה קל יותר לרכוש השכלה וללמוד. כי גם היום, תלמידים יכולים לקחת את התרגילים, את שיעורי הבית, לשלוח את זה לבינה מלאכותית ולקבל תשובות. בואו נסתכל לדוגמה, לדוגמה של סטודנט מארצות הברית שעשה בדיוק את אותו דבר. יאללה. רגע, אז מה אנחנו רואים פה? ספר לנו. אתם רואים שהוא בעצם מצלם את הספר של התרגיל הבית. ספר של התרגילים. הוא מעתיק משם את הטקסט. תראה, הוא לא מתערב בכלל. לוקח, עושה copy-paste, שם את זה בתוכנת ChatGPT, לוחץ enter, וזה נותן לו את התשובה לשיעורי בית. לא מאמינה. אז אתם מבינים? היום אי אפשר להגיד... אבל לא נדע. כן, שלא נדע. שגרה, אנחנו לא נדע כלום. יהיה דור של... ממש. אלא אם מערכת החינוך קצת תשתנה. היא לא תשאל אותנו דברים על שינון או דברים שקל... אלא יצא תפתח חשיבה. אתה אומר, צירתית, בדיוק. במידה מסוימת זה מוותר, זה מגמה כללית בכלל עולמית, אבל אתה אומר, כל נושא השינון, כל נושא, אתה תוכל לדוג אותו ולדעת מיד, לא צריך שנה. תמיד אמרנו שזה לא כדאי ללמוד את זה. לא, אבל עכשיו זה מה עוד יותר זמין, טוב. בדיוק. אבל אז שיטת לימוד צריכה להיות מה, איפה אתה מחפש יותר טוב? לא, יותר יזמית. או איזה תוכנה, או איפה... יותר חשיבתית ויצירתית. אני רוצה לספר לך, אבל שאני כבר, אני כאילו, אני עפתי על צ'אט GPT, על בינה מלאכותית. איזה כיף, אני שלי עשיתי. ואני בכל יום שישי, אני באינסטגרם שלי נותנת כזה דקה על פרשת השבוע, איזשהו רעיון מקורי שלי. וואלה, אני מודה, מתוודה, מגלה לכם פסוד. לא היה לי רעיון. כאילו קראתי פרשת השבוע, אמרתי, מה נדבר וזה? אמרתי, ננסה את ChatGPT. וואו. ניסיתי. נתנה לי תשובות על פרשת השבוע של השבוע שעבר. עשתה סלט בין כל התנ״ך. טוב, היא גויה, אבל היא לא... צריך לגייר אותה. היא לא משלנו. אבל מה כן, היא כן הבינה את השפה. כאילו כתבתי לה... כאילו פרשס, כאילו פרשת זה, והיא כאילו ענתה לי לעניין, אבל הכי לא קשור, מזל שלא הקשבתי לה. אז אם אתם עושים שיעורי בית עם צ'אט GPT, אנא, עברו על התשובות, אני בסוף מצאתי רעיון מקורי משלי, והיא אילצה אותי לחשוב בעצמי. מהמם, אז מה שאת אומרת, אפשר לשיעורי בית, רק לא בתנ"ך כרגע. בדיוק. יש לה עדיין עוד דרך. מהמם, אז זה בנוגע באמת לעולם של החינוך, וזה בשורה אדירה, ובעולם של הרפואה. תכף אנחנו נוכל לזהות כמעט כל מחלה. כאילו, למי מאיתנו לא היה מצב שלקחנו את ההורים או את עצמנו? לבית חולים, אמרו לנו, זה שום דבר, ובסוף גילינו זה מחלה שמתפרצת. כן. זה נקרא רשלנות רפואית, וזה לא קרה רק לכם. זה הסיבה השלישית בעולם למוות. תבינו כמה זה חמור. כאילו חוסר זיהוי. כן, כן, שלא מזהים. דיאגנוזה לא בזמן, או דיאגנוזה לא נכונה. בדיוק. אז ממש בעזרת השם, בשנה הקרובה, אנחנו הולכים לראות עוד תוכנות בינה מלאכותית. שיעזרו לרופאים. לעזור לרופא, בדיוק. ואחת מהן זה מה שאנחנו עושים בסינטיום, בחברה שלי. בעצם, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים ולהעלות אתכם, אנחנו הולכים לשים סוף לתופעה המדממת הזאת שנקראת רשלנות רפואית. אז במילים אחרות, הפחד שלנו מזה שבינה מלאכותית תחליף אותנו, זה שטויות. יחד עם זאת, אנשים חמושים בבינה מלאכותית יחליפו את אלו שלא חמושים בבינה מלאכותית. אז יש לנו שתי אופציות. בינה מלאכותית תהיה חלק מהדבר שאתה תלך איתו, כדי לדעת, כדי לקבל. זאת אומרת, אם היום אתה... מסל הכלים העלוב שלי. הוא מדהים. אתה מגגל,
אתה אומר חלק מהדבר הבא יהיה גיגול יהיה הכי בייסיק, אתה תלך כבר לבינה כי תתן לך עוד קומה של הגיגול בעצם, נכון? זה מה שאתה אומר. בדיוק, אתה תרצה לעצב איזה משהו, אתה תיכנס למידג'רני, אתה תרצה לעשות לוגו לעסק החדש שלך, אתה תכתוב באינטרנט AI לוגו ג'נרייטור, והוא ייתן לך לוגוים 100 כאלה בחינם. אתה מבין? זה כוח אדיר. רק צריך להיכנס, לקפוץ על הרכבת הזאת לפני שהיא עוברת. יש פה שכונות ושל זה, ומאיפה אתה לוקח את זה? יש פה הרבה עניינים שאני חושב עליהם עכשיו תוך כדי. אז אתה אומר שבני אדם ישימו לו איזה מגבלות. לא, שודדים לאנשים את מה שהם פיתחו כל אנשים, והופכים את זה למשהו ציבורי. יש בזה גם... דוקטור מאור פריד, תודה. מעניין. זו הכי טובה. תודה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות.